לרגע מן העיר. תסתכלו מסביב, אל המרחבים הפתוחים עד קו האופק. עכשיו צאו מהקופסה. כל זה, לפחות הרוב, יכול להיות שלנו. ראש העין סובלת ממאזן שלילי שנגרם מאכלוס גבוה של דירות ללא בנייה של שטחי מסחר ותעסוקה, כך שנטל הארנונה נופל על התושבים. כל זאת ללא פתרון מספק שנראה באופק. עד עתה. על בעיות אפשר לדבר. פתרונות צריך לעשות. והפתרון שמציע איתה איוונה, אותו בדק היטב, משפטית ומעשית, ישב לכולם מול העיניים במשך תקופה ארוכה. אולם עד היום לא נעשה דבר על מנת לקדמו. השטחים המקיפים את ראש העין כלולים כיום בשטח המועצה האזורית דרום השרון, כ-34 אלף תושבים הפרוסים על כ-100 אלף דונם, ובחישוב מהיר, כ-3 דונמים לתושב. ראש העין, עיר צומחת, הצפויה בשנים הקרובות להכפיל את אוכלוסייתה ולעבור את סף 100 אלף התושבים, מצטמצמת בתוך שטח של 30 אלף דונמים. דהיינו, פחות משליש דונם לתושב, פער צפיפות של פי 10. מתווה התוכנית של ואנה להרחבת שטחי ראש העין הוא מתווה הגיוני, אפשרי וחוקי, וכבר פועל בהצלחה בערים רבות ברחבי הארץ. תושבי דימונה כבר נהנים מפיתוח השטחים שסופחו אל עירם משטח מועצה אזורית תמר. תושבי רחובות כבר מתוקצבים מרווחי הרחבת שטח עירם על חשבון שטחי המועצה האזורית גזר. תושבי קריית גת מצפים בימים אלה להכרעה על הרחבת שטח אל תוך שטחי המועצה האזורית שפיר. אלה הן דוגמאות מתבקשות, אותן בחנתי מקרוב, ואותן אני מתכוון ליישם במקום המתאים ביותר בארץ. העיר שלנו, ראש העין. בשנים האחרונות נבנו בראש העין שכונות חדשות, והעיר עומדת להכפיל את מספר התושבים שבה. ללא שטחי מסחר ותעסוקה רבים, אומר איתה איוונה, לא ניתן יהיה להקל בנטל הארנונה הגבוהה המוטלת על התושבים. אין שום סיבה שדווקא העיר שעומדת בראש החזית הלאומית של פתרון משבר הדיור ומכפילה את אוכלוסייתה, לא תצא מן המצר ותרחיב את גבולותיה. יותר שטח לתושב פירושו יותר מקום לפיתוח, יותר הקלה בארנונה, יותר תקציב לתשתיות, ומעל הכל, יותר השקעה בחינוך לכל ילד. את מתווה הגדלת שטחי ראש העין מתכוון ואנה לקדם בכל הכוח. בזכות פעילות ענפה שהוא מקיים בפוליטיקה המקומית והארצית, הוא משוכנע שהפתרון הזה ישים כעת יותר מבעבר. הגיע הזמן שראש העין תרים ראש, תרחיב את גבולותיה ותוכל לתת מרחב נשימה כלכלי לחיים בה וחיבוק תומך יותר לבאים אליה. אז מה עושים? פחות דיבורים, יותר מעשים. מרחיבים את הכתפיים הצרות של ראש העין.